One, two, three, four. ולפעמים שלא רואים אני בוכה במיטה, לא נשארו לי חברים בכלל, רק אומצה. אני זוכר מבצע מלביש, רחמים אני לא מרגיש, אני יוצר חייל אחר חייל. ובקרים אני אורב לך נוסחים, מרחוק אני קולט אותך עם זיפים. אני יבש אפוד זוהר, לא חייל אני שוטר, אני נותן דוחות כמו בן זונה. יא בן זונה.